שלום לכם. שלום. מאין אתם? באר שבע. קריית גת. קריית גת. שדרות. מקווה. הכל בטווח. טוב, אני חשבתי שננצל את ההזדמנות שאתם קצת מורחקים מהמקום כדי להסתכל עליו מחדש בזווית אחת, וזה זווית ההסברה. נדמה לי שנתנו כותרת לשיעור הזה, הסברה במלחמה, אבל אני דווקא רוצה לדבר על הסברה בכלל, במלחמה ובין המלחמות, ואני רוצה לפתוח בשאלה עליכם. למה בכלל צריך הסברה? מה זה משנה? רק תגידי לי שם, כשאת אומרת. קוראים לי מורני מדר, מקריית גת. הסברה חשובה בערך בשביל לשפר תדמית של דבר מסוים, וככה למנוע מתנגדויות מאנשים אחרים שלא שמחים עם המצב הזה. הסברה למי? לקבוצות, לאנשים אחרים. למי? לעולם. בדיוק. אם אנחנו מדברים על זה עכשיו, אז לעולם. זה יכול להיות גם לאדם שמולך. כן, אבל אנחנו מדברים כרגע בתוך הקרב הזה שאנחנו מצויים בו, המלחמות והמלחמה בין המלחמות של הטרור. את אומרת להסביר לעולם. אם לא נסביר את זה נכון, לא ייתנו לנו חופש תנועה. חופש פעולה. חופש פעולה. איך הם נמנעו מאיתנו חופש פעולה? כל מיני, לא יודעת מה, התנגדויות, קריאות בעולם. זה יכול לומר, אם לא תפסיקו את זה, נפסיק איתכם קשרים או יחסים בין-לאומיים. איך קוראים לזה? סנקציות? סנקציות, כן. מי מטיל את הסנקציות היום? האו"ם. לא חייב להיות רק האו"ם, אבל מועצת הביטחון, אבל יכולות גם מדינות יחד להחליט בלי האו"ם. אז זה סיבה אחת. אז תמיד היה ככה? לא כשהייתה תקשורת. זה לא תקשורת. טוב, אז זו נקודה מאוד חשובה. צריך להבין שברוב מוחלט של ההיסטוריה, אף אחד לא היה צריך הסברה. שמעתם על ג'ינגס חאן? הוא הכובש הכי גדול שהיה בהיסטוריה. הוא היה צריך הסברה, זה עניין אותו בכלל. הוא הלך וכבש את כל אסיה וחצי אירופה, והוא לא היה זקוק בכלל להסברה. כבש, היו לו פרשים, כבש. מי שכבש, כבש. אלכסנדר מוקדון, שמעתם עליו? הוא היה צריך הסברה? לא במיוחד. הוא דווקא השתמש קצת בהסברה, אבל בגדול, כל מי שלחם עד המאה ה-19, בואכה המאה ה-20, לא היה זקוק להסברה. היו פשוט, מי שמנצח, מנצח, מי שמפסיד, מפסיד, ולא היו צריכים את זה, כי לא היה מה, את אמרת משהו. התקשורת, תמיד. תקשורת, לא היה רק תקשורת, זה לא רק עליית התקשורת, זה נכון. עוד משהו התפתח הכלכלה. דמוקרטיה. איך קוראים לך? בן, נכון. זה שילוב של שני דברים. זה עליית הדמוקרטיה והרעיון הדמוקרטי. וזה אומר שיש הרבה מדינות שמונעות על ידי דעת הקהל של האזרחים שלהם. מי מחליט בדמוקרטיה? לא הרודן. בסופו של דבר מחליטה דעת הקהל. אז זה דבר אחד שהשתנה. ונניח בתחילת המאה ה-18 היו מעט מאוד דמוקרטיות בעולם, מאה ה-19. אבל היום יש הרבה. והדבר השני שהתחולל גם בעולם הדמוקרטי וגם בעולם הלא דמוקרטי, זה כמובן המהפכה של אמצעי התקשורת ההמוניים. והשילוב של עליית הדמוקרטיות ואמצעי התקשורת ההמוניים גורם לכך שהקהילה הבינלאומית מעורבת בכל סכסוך, או לפחות מעורבת הרבה יותר ממה שהיא הייתה, וכיוון שנוצר גם מנגנון של האו"ם וקונספציות של רעיונות של חוק בינלאומי, פתאום חשוב לדעת מי התוקף, מי המותקף, בעיקר מי צודק ומי לא צודק. זאת אומרת, השאלה המרכזית, הסיבה היחידה שאנחנו עוסקים בשאלת דעת הקהל, היא משום שחל שינוי יסודי בפוליטיקה הבינלאומית, ביחסים בין האומות, וזה בא כתוצאה מעליית הדמוקרטיה ועליית אמצעי התקשורת ההמוניים. ואלה מייצרים אפשרות לייצר דעת קהל שמייצרת עמדה של ממשלות, והממשלות יכולות ללחוץ עליך או לא ללחוץ עליך. וזה השינוי היסודי ביותר. האם השינוי הזה חל על מדינת ישראל מאז שהיא קמה? תמיד הייתה פה דמוקרטיה. תמיד הייתה פה דמוקרטיה, אבל האם היריבים שלנו, האם הערבים נתנו את דעתם לדעת הקהל
באותה מידה שהם נותנים את דעתם היום, האויבים שלנו לפחות. מה זה לא? למה את אומרת לא? כי פעם זה היה אחרת מהיום. היום הם יותר מעורבים, הם יותר בתוך... מתי זה לא היה ככה? בעבר הם היו כל כך מאוחדים, לא היה להם מנהיגים. הם תמיד היו מאוחדים ולא מאוחדים. הם היו מאוחדים אולי אפילו יותר ממה שהם היום, ברצון להילחם בנו ולחסל אותנו, והיום הם כבר מפוצלים. אבל הם היו מאוחדים בזה שהם לא צריכים להסביר את זה יותר מדי. כי אם הייתם בודקים נניח עד ממלחמת העצמאות מ-1948 עד 1967, הערבים השקיעו בהסברה? אתם יודעים? לא השקיעו שום דבר. השקיעו בתעמולה פנימה, זה בטוח, לתוך העולם הערבי. אבל אם הייתם הולכים בחוצות אירופה, בבירות המרכזיות שם, או בארצות הברית, הם לא השקיעו שם מאמצים בכלל. והם חשבו, ולא הייתה מחשבה כל כך מוגזמת ומופרזת מבחינתם, שכל מה שהם צריכים לעשות זה מהלך צבאי חזק, לחתוך את מדינת ישראל, פחות או יותר במקום שאנחנו נמצאים בו, בשפלת החוף. אם הם יוכלו לחתוך פחות או יותר המקום שכפר סבא נמצא בו, בים התיכון, זה מרחק של 12 קילומטר, זה יגמור את העסק, ולכן אין צורך בלהשקיע יותר מדי בהסברה, ואכן הם לא השקיעו. והמצב הזה, אני חייב להגיד לכם, השתנה בצורה קוטבית אחרי מלחמת ששת הימים. כי אם היום אתם שואלים את העולם, אני לא מדבר את הצופה של אל-ג'זירה בערבית, אתם שואלים אירופי ממוצע, או רוסי ממוצע, או סיני ממוצע. כרגע אני בא מראיון עם רשת ממלכתית של סין, רשת הטלוויזיה הממלכתית של סין. שאלתי אותם, כמה צופים יש לכם? אתם יודעים כמה יש להם? לא יותר מ-200 מיליון הערב. אבל אם אתם שואלים את הסינים, אותם סינים שצופים, או אותם אירופים, או בריטים, צרפתים שצופים, ואתם שואלים אותם, למה יש את הסכסוך הזה? למה? מה הסיבה שתמיד התעמולה הערבית מעלה? מה הסיבה של הסכסוך? הם חושבים שגנבנו להם את הארץ. אבל זה לא מה שהם אומרים. מה הם אומרים? שזה שלהם, כאילו. אבל הם מדברים על דבר מסוים, נכון? דת. האוכלוסייה האזרחית. הם מדברים, אם אני מסתכל, הם אומרים דבר אחד. הם אומרים שהסיבה שהסכסוך הזה קיים זה בגלל השטחים, נכון? יש שטחים כבושים, יהודה ושומרון, בזמנו גם הייתה עזה, והסיבה לסכסוך זה השטחים. בעצם מאז 1967, מאז שישראל בעצם הגיעה חזרה לשטחי יהודה, שומרון ועזה במלחמת ששת הימים, וכבשנו אותה במלחמה. הם אומרים, הכיבוש זה הסיבה שאנחנו נלחמים. אתם שמעתם את זה בוודאי הרבה פעמים, נכון? אוקיי, אז אני חושב שעולה מיד שאלה, מתבקשת. רגע, אם השטחים, שטחי יהודה, שומרון ועזה, הם הסיבה לסכסוך המתמשך הזה, אז למה תקפתם אותנו לפני שהיה חייל אחד ביהודה ושומרון ועזה? הרי הם תקפו אותנו כשהשטחים הללו היו בידיהם. והמלחמה היא כמובן הביאה לכך שהתוצאה של המלחמה הייתה שבעצם ישראל במלחמת ששת הימים, אחרי שבעצם העולם הערבי צר עליה ורצה להשמיד אותה וקרא להשמדתה, היא בעצם הדפה את ההתקפה הזאת והגיעה לאותם שטחים. כלומר, הנוכחות שלנו בשטחי יהודה, שומרון וקודם לכן עזה, הייתה תוצאה של מלחמת ששת הימים ולא סיבתה. וכאן התעמולה הערבית נגדנו משתמשת בטכניקה שהיא חוזרת על עצמה פעם אחר פעם אחר פעם. לטכניקה הזאת קוראים היפוך הסיבה והמסובב. אתה לוקח את תוצאת התוקפנות הערבית ואתה הופך אותה לסיבתה. אתה אומר, הסיבה שאני נלחם בך היא העובדה שאתה נמצא בשטחים הללו, אבל בעצם יצאתי להילחם בך לפני שהשטחים הללו היו בידי. אני יוצר את הופך את תוצאת התוקפנות שלי נגדך. על זה מלכתחילה הם באו להילחם? שאלה טובה, מה הם אמרו לפני? איך קוראים לך? שחף. אז שאלה מעניינת. הרי מדינת ישראל נוסדה ב-1948, במלחמת השחרור.
עד 67 לא היו שטחים, שטחי יהודה ושומרון ועזה לא היו בידינו. אז מה הם אמרו מ-48 עד 67? הם לא יכולים היו להגיד, הסיבה שאנחנו מנהלים נגדכם מלחמה אחר מלחמה וצרים עליכם ושמים את החרם הערבי וקוראים לחיסולכם, הם לא יכולים היו להשתמש בטיעון של היותנו ביהודה, שומרון ועזה, כי לא היינו שם. אז מה הם עושים? מה הם אמרו? אתם יודעים? שטחים אחרים. לא. הם לא אמרו שטחים, זה נכון, הם אמרו, אבל הם אמרו משהו מעניין. לא, הם אמרו, השתמשו במילה אחרת, בטיעון אחר, הם אמרו הפליטים. הפליטים הערבים. אבל שוב, זה בדיוק אותה תופעה. ב-1948, כשהם פתחו עלינו בשבעת צבאות ערב, ניסו לדחוף אותנו אל הים, לא היה פליט אחד. פליט ערבי אחד במזרח התיכון. בעיית הפליטים, אגב, הכפולה, גם שלהם וגם שלנו, כי הם גירשו פחות או יותר את אותו מספר פליטים יהודים ממדינות ערב, עקב אותה מלחמה, מלחמת השחרור. אבל בעיית הפליטים הערבים נבע מכך שהערבים דחו את תוכנית החלוקה של האו"ם, וניסו למחוק את מדינת ישראל העוברית, היא הייתה כמו עובר קטן. עובר, ממש, 600,000 איש בקושי החזיק המעמד, והם באו לדחוף אותנו אל הים, וכתוצאה מהניצחון במלחמת העצמאות נוצרה בעיית פליטים ערבית. כלומר, שוב הערבים הפכו את תוצאת התוקפנות שלהם לסיבתה. זה היפוך הסיבה והמסובב. הם עושים את זה כל הזמן, גם היום הם עושים את זה, בהתקפה שלהם עליכם. למה הם יורים עלינו טילים? כי צה"ל תוקף אותם. למה צה"ל תוקף אתכם? כי יריתם טילים. אז כל הזמן הם הופכים את הסיבה והמסובב. זה הטכניקה המוכרת ביותר של תעמולה, שהשתמשו בה רודנים רבים ותעמולות כזב רבות בעולם המודרני. זה הטכניקה החשובה ביותר שצריך להכיר אותה. ברגע שאתה מבין אותה, אתה יכול להדוף אותה. זאת אומרת, הדבר הראשון שהתעמולה הערבית עושה, זה היפוך הסיבה והמסובב. עכשיו, אני אמרתי שזה דבר שהוא מאוד בעייתי, משום שהוא חודר לא רק לעולם. מה התוצאה הכי קשה של התעמולה הערבית? החלשת העורף. מה? יש את השנאה ליהודים בארץ. יצירת אנטישמיות. יצירת אנטישמיות. כל העולם רואה את זה כל העולם רואה את זה, זה נכון, אבל... גם החלשת העורף. מה? החלשת העורף. מה זאת אומרת החלשת העורף? הורדת המוטיבציה אצל האנשים. למה? המורל. למה? כי הם רואים איך הם נראים מבחוץ, ולא, יש אולי מחשבה של למה נמשיך עם זה, אם זה מה שחושבים עלינו. לקרוא את העם שלנו. אפילו העם עצמו. כן. הוא די מושפע מהטיעונים האלה. אולי כדי... יש פה אפילו יהודים ישראלים שחיים פה והם מושפעים מזה. זאת אומרת, אולי האפקטים השליליים של תעמולת הכזב הזאת, היא שקודם כל זה משפיע על העולם, ואמרנו שזה יכול להביא ללחצים ולסנקציות ולכל מיני דברים כאלה, אבל את אומרת שזה עושה דבר נוסף, נכון? שזה בעצם יכול להשפיע גם עלינו, על עצמנו, כי התעמולה לא נשארת רק בחוץ, היא גם חודרת פנימה. עכשיו אני רוצה מראש להגיד לכם, בעיית השטחים, מה שקרוי יהודה ושומרון, והשאלה של עתיד היחסים שלנו בינינו לבין הערבים, היא בעיה מורכבת. היא בעיה מורכבת. אבל דבר אחד, אנחנו יודעים שהפתרון לא יכול להיות מושתת על שקר. וכרגע, הטענה שהמלחמה הנמשכת של העולם הערבי, בהדרגה חלק מהעולם הערבי, כלפינו היא תוצאה של היותנו בשטחים, או תוצאה של הפליטים הערבים, היא בעליל לא נכונה, משום שהם תקפו אותנו לפני שהיו שטחים, הם תקפו אותנו לפני שהיו פליטים, והם תקפו אותנו גם אחרי שהחזרנו, או אם תרצו, התפנינו מכל סנטימטר נניח של לבנון, כי קודם לכן חיזבאללה תקפו אותנו, אמרו בגלל שאתם בלבנון. טוב, התפנינו מלבנון עד הסנטימטר האחרון. או מעזה תקפו אותנו, ירו טילים על הבתים שלכם, לפחות על שדרות. מי כאן משדרות? כן, על שדרות, יישובי הנגב המערבי. למה הם ירו טילים? הם ירו טילים, הרי הם אמרו, תצאו מעזה, בסדר, יצאנו מעזה, והם המשיכו לראות, הם הגדילו את זה פי 20, את הטילים. וכשבדקנו, כשאתם שומעים במלחמת לבנון השנייה, ועכשיו, כשאתם שומעים את החיזבאללה ואת החמאס, ושואלים אותם, למה אתם יורים טילים? הרי הם התפנו מהשטחים, התפנו מלבנון,
התפנו מעזה עד הסנטימטר האחרון. למה אתם תוקפים אותה? למה? רוצים את ירושלים? את יהודה ושומרון? את כל הארץ. לא, קודם כל הם רוצים את שדרות הכבושה. הם רוצים את אשקלון הכבושה. איך הם קוראים לאשקלון, אתם יודעים? מג'דל. מג'דל. פעם הייתי בעזה, במחנה פליטים, ודיברתי שם פגשתי שם אדם די מבוגר, אני מניח שהוא היה בערך בן 70. שאלתי אותו, מאין אתה? מאין אתה? הוא היה פליט. אז הוא אמר, אני ממג'דל. שאלתי אותו, מאין הבן שלך? הוא אמר לי, ממג'דל. ומאין הנכד שלך? גם, ממג'דל. ואנחנו נחזור למג'דל, ואתם תחזרו לפולין. אמרתי לו, אני לא באתי מפולין. כלומר, הם אומרים ביושר, ביושר. אומרים, המטרה שלנו היא לשחרר במרכאות את אשקלון, את אשדוד, את יפו, עכו, ובמלחמת לבנון השנייה, שהם ירו טילים לתוך הגליל, אמרו, אנחנו יורים טילים לתוך טבריה הכבושה, נהריה הכבושה, עכו הכבושה וכו' וכו'. כלומר, עבורם, כל מדינת ישראל היא שטח כבוש, שטח שצריך לשחרר אותו, ושחרור פלסטין, פירוש הדבר, שחרור כל סנטימטר משטחה של ארץ ישראל, כלומר, חיסולה של מדינת ישראל. אז הקרב הזה בעצם לעולם לא יסתיים. לא אמרתי שזה לא ישתיים, קודם כל חלק מהעולם הערבי עשה איתנו שלום. חלק מהעולם הערבי נטש את הרעיונות, יש לנו שלום עם מצרים, יש לנו שלום עם ירדן. אז הם התפשרו עם הרעיון של קיום המדינה היהודית. אבל הסכסוך התחיל ונמשך כתוצאה מזה שיש חלקים נכבדים עדיין בעולם הערבי, בוודאי היום בהשתלטות של התנועה האסלאמית על חלק ניכר, חלק לא קטן מהעולם הערבי, או מהפוליטיקה הערבית, שהם מסרבים להכיר בנו בכל גבול שהוא. ואם אנחנו מחפשים את הסיבה האמיתית לקרב המתמשך הזה, זה לא בעיית השטחים, שבוודאי צריכה להיפטר, ולא בעיית הפליטים, שגם אותה אפשר לפתור בדרכים שונות. זה ההתנגדות לעצם הקיום שלנו. מה שהתעמולה הערבית הצליחה לעשות על ידי שינון בלתי פוסק של שני הכזבים הללו, זה שהסיבה להתנגדות שלהם, או למאבק שלהם בישראל, זה לא התוקפנות שלהם, הרצון למחוק אותנו מכל שטח שהוא, אלא תוצאות התוקפנות שלהם, שטחים ופליטים. לכן זה הנושא הראשון שרציתי להדגיש אותו, שהטכניקה העקבית ביותר, השיטתית ביותר של התעמולה הערבית זה היפוך הסיבה והמסובב. להפוך את תוצאות התוקפנות הערבית לסיבתם. עכשיו יש לזה חשיבות, משום שבעולם המודרני אתה לא יכול להגן על ניצחון צבאי בלי שיהיה לך ניצחון מדיני. ואתה לא יכול להגן על ניצחון מדיני בלי שיהיה לך ניצחון בדעת הקהל. ואתה לא יכול להגן על העמדה שלך בדעת הקהל אם לא תשכנע את אותו דעת קהל שאתה צודק, בדיוק כך. ולכן הקרב האמיתי הוא הקרב על הצדק. הקרב האמיתי הוא על הקרב מי צודק. עכשיו, לצערנו זה לא כך משנה מי צודק, כי גם מי שלא צודק, ולפעמים עוד יותר מי שלא צודק, תמיד יתעטף בגלימת הצדק. תמיד יתעטף בגלימת הצדק. יש לזה מספיק דוגמאות של הרודנים הכי נוראים בהיסטוריה המודרנית, במאה ה-20. בניגוד לג'ינגס חאן ובניגוד לכובשים אחרים, לפחות במאה ה-20, שבעידן של הקומוניקציה, של התפשטות הרעיון של הדמוקרטיה ושל החוק וכו', אלה שמפירי החוק הגדולים ביותר, העריצים, הדורסנים ביותר, תמיד מציגים את עצמם כחסידי הצדק. והם תמיד אומרים, אנחנו נלחמים בעד הצדק, והצד השני לא צודק. וישראל שמותקפת, אני חושב ששגינו במשך שנים ארוכות מדי, בזה שאנחנו לא אמרנו, אנחנו צודקים. אנחנו חשבנו שדי להגן על עצמנו, במיוחד בין 1948 ל-67, אמרנו, די להגן על עצמנו בכוחות הצבא, ולא הבנו את שרשרת הנסיבות הללו. שרשרת הנסיבות
אני יכול להזיז את זה, אני מניח, נכון? קודם כל, היפוך הסיבה והמסובב. זה הדבר, זה הטכניקה. ברגע שאתם מבינים את זה, יש לכם הגנה נגד זה. ברגע שאתם יודעים את זה, אתם יכולים להתגונן בפני זה. זה הדבר הראשון שעושים. אבל דבר שני שאני אומר, זה שרשרת של השפעות. כדי להגן על ניצחון צבאי, אתה צריך ניצחון מדיני. כדי להגן על ניצחון מדיני, אתה צריך ניצחון בדעת הקהל. כדי להגן על ניצחון בדעת הקהל, אתה צריך להוכיח לאותו דעת קהל שאתה צודק. הצדק זה הדבר העיקרי. מה עשו הערבים? כיוון שהם הפסידו בניצחון הצבאי, ובמקום מדינה ברוחב של 12 קילומטר, פתאום הייתה לנו מדינה ברוחב של 50-60 קילומטר, עם קיר אבן גדול שנקרא הרי השומרון והרי יהודה. אי אפשר לנצח את מדינת ישראל בתנאים האלה. ובכן צריך להסב אותנו לאחור חזרה לקווי 67, שבהם כן אפשר לתקוף אותנו, נכון? אז כדי להגיע לניצחון המדיני, איך תשכנע, איך תביא את הלחץ הבינלאומי להחזיר את ישראל לקווי 67? דעת הקהל. בדעת הקהל. ומה תגיד לדעת קהל? שאתה צודק. ואיך תעשה את זה? ככה. בהיפוך הסיבה והמסובב. אתה בעצם אומר, ישראל יצאה להתקפה, לכבוש את השטחים הללו כאילו זה היה דבר יזום, כאילו אנחנו התכוונו לעשות את זה, ולהשכיח את העובדה שבעצם היית שם 19 שנה, יכולת להשמיד את המדינה הערבית, לא רצית להשמיד את מדינת ישראל, הפסדת בקרב הזה ב-67, כמו שהפסדת את הקרב ב-48. אני מעלה את כל הדברים האלה משום שרציתי להקריא לכם דבר יסודי, שהוא בעיניי היסודי ביותר, שכתב אותו משורר בשם נתן אלתרמן. אתם מכירים אותו? כן. הוא כתב שיר, אז אמר השטן. הוא אומר, אז אמר השטן, הנצור הזה, אתם יודעים מי זה? ישראל. איך אוכל לו? איתו האומץ וכישרון המעשה, וכלי מלחמה ותושייה עצה לו. ויאמר, לא אטול כוחו, ולא מורח לב אבי בתוכו, ולא ידיו ארפה כמקדם. רק זאת אעשה. אכהה מוחו ושכח שאיתו הצדק. תזכיר לי איך קוראים לך? שמרית, את אמרת. ההשפעה הקשה ביותר של התעמולה הערבית היא לא רק באירופה, ולא רק באסיה, ולא בקמפוסים בארצות הברית. ההשפעה הקשה ביותר היא שבתוכנו שכחנו את ההתהוות, את סדר ההתהוות, וחלק מאיתנו גם קיבלו את היפוך הסיבה והמסובב. אנחנו צריכים למצוא פתרון לחיים בשלום עם השכנים שלנו. אנחנו רוצים להגיע להסדרי שלום איתם. אנחנו רוצים לפתור את הבעיה של הפלסטינים. אנחנו רוצים לפתור את הבעיה של השטחים. כל זה אנחנו רוצים לפתור. אבל אי אפשר לפתור את הסכסוך הזה על בסיס של שקר. אי אפשר לקבל את תעמולת הכזב הערבית, שנגיד שאנחנו פתחנו במלחמות. אי אפשר לקבל את התעמולה הערבית שמשכיחה את העובדה שהסיבה המתמשכת למלחמה הזאת, זה העובדה שנשארים עדיין בתוך העולם הערבי, וביתר שאת היום נתמכים על ידי תנועת האסלאם הקיצוני, נתמכת השאיפה ונשארת השאיפה להכחיד אותנו מעל פני האדמה. זה היה והינו הסיבה לסכסוך. וכשהדבר הזה ייעלם, הסכסוך ייעלם. אני פעם אמרתי שאם הערבים יניחו את נשקם, יהיה שלום. ואם ישראל תניח את נשקה, לא תהיה ישראל. הטענה שלי היא שהמוקד הסכסוך היה ונשאר בליבה של ההתנגדות שקיימת עדיין אצל חלק מהעולם הערבי
בוודאי אצל החמאס, החיזבאללה ותומכיהם, לעצם הקיום שלנו. אבל ההיפוך גם נכון. כשהיו גורמים בעולם הערבי, כמו במצרים או בירדן, שהסכימו לחיות איתנו בשלום, הסכימו להגיע איתנו לדו-קיום ולהפסקת הלוחמה וחתימת הסכמי שלום. כלומר, קיבלו את קיומה של מדינת ישראל כעובדה וגם כזכות שקיימת לעם היהודי. אז הסכסוך בינינו נפתר, או לפחות נפתר ברובו. ויש עדיין אלמנטים רבים שנצטרך לפתור אותם. אבל הקיום של הסכסוך עדיין נעוץ בסירוב להכיר במדינת ישראל בגבול כלשהו. וברגע שהדבר הזה ייפתר, להערכתי גם נוכל להגיע לפתרון עם השכנים הפלסטינים שלנו. הבעיה שלנו כרגע, כמובן, שהדבר הזה מתעמם על ידי אותה תעמולה, והתעמולה הזאת היא קשה במיוחד בזמן המלחמה. בזמן המלחמה, התמונה שתיארתי אותה היא מתעצמת עוד יותר, משום שמה שרואים זה כמובן שישראל אומנם מותקפת בהתחלה, אבל היא מגיבה. והשאלה איך מגיבים? איך מגיבים מול ירי טילים? והדבר הזה נעשה עוד יותר קשה דווקא בגלל המצלמות, בגלל התמונות, בגלל הדברים הקשים. ואז השאלה היא באמת, מה עושים, מה יכולים לעשות, מהי הבעיה בתעמולה הזאת? האם יש מענה נגד ירי טילים והתגובות שלנו, כשאנחנו מגיבים על הטילים האלה, אצל אנשים שמתחבאים מאחורי אזרחים, ואז נפגעים אזרחים בצד שלהם? מה אתם מציעים? מה אתם חושבים שאפשר לעשות בעניין? מה שעכשיו קורה, להציג את הצד שלנו, להראות, יש הרבה סרטונים עכשיו ביוטיוב ואתרים כאלה, שמראים יום בשגרתו של... כן, של נער בשדרות, או רואים אותו רץ, מפוחד, ואלה סרטונים שמאוד עוזרים. דברים כאלה, לפעמים דווקא הדברים האנדרדוקס, ודווקא הדברים הכי... אלה שאהב דווקא בטלוויזיה ובעיתונות הכתובה, דווקא אלה שעובדים, כי הם יותר אגרסיביים. זה מה שאני חושבת את חושבת שזה עוזר? כן. מה אתם חושבים? אני רוצה להגיד משהו למורני. באותה מידה שיש כלפי הדרום וזה, אנשים שהם מסכנים וזה, הם גם מראים ביוטיוב פלסטינאים מסכנים שעושים עליהם עוצר וזה, זה באותה מידה. אני חושבת שאם הפתרון הוא צריך להיות יותר מסיבי ויותר פרקטי ולהיכנס אליהם וכן לכבוש את עזה, אם יש אפשרות כזאת, אז כן ללכת על זה. הנה, אתה אמרת שאתם ידעתם את ההיפוך הסיבה והמסובב הזה. אתם ידעתם את זה לא מעכשיו, אתם יודעים את זה. ועובדה שהייתה התנתקות וזה לא עזר. טוב, אז קודם כל כדאי לשים את העובדות, לא צריך את כל ההיסטוריה של מדינת ישראל, מספיק את העובדות של ירי הטילים מעזה. קודם כל לנקב את הסיבה והמסובב, היפוך הסיבה והמסובב, במקרה הזה. יריתם טילים שעזה הייתה בידיכם, או שהיינו בתוך עזה, יצאנו מעזה עד הסנטימטר האחרון, והמשכתם לראות טילים, ואתם אומרים לנו שהכוונה שלכם היא לכבוש את כל מדינת ישראל. הרי החמאס אומר את זה בריש גלי. הוא אומר שלעולם לא יהיה שלום איתנו. אני חושב שאלה דברים שצריך להגיד. אני לפחות אמרתי את זה היום לטלוויזיה הסינית. אני לא יודע אם זה יספיק ל-200 מיליון סינים, אבל צריך שהם ישמעו את זה. משום שאם לא שומעים את זה, אז רק רואים ככה. הם יורים טילים עלינו, ואנחנו יורים על האזרחים המסכנים שלהם. אני חושבת... אתה מרים ידיים בצורה כל כך... והמרים כאן במיעוט, אז יש לך... לדעתי, בטלוויזיה מראים את הצד הפלסטיני, מראים ילדים נהרגים, ונשים נהרגות, וחיי אדם פשוט כמו מים זורם אדם. אז לדעתי גם בצד שלנו צריך להראות את זה ככה. נכון, עכשיו במלחמה לא נהרגו כל כך הרבה אזרחים ישראלים, אבל לא לשכוח שחיינו במציאות עם פיגועים, ואנשים נהרגו, וגם מקסאמים נהרגו הרבה אנשים בסדרות. זה לא דבר שחדש לנו. אז צריך גם להראות. אז מה אם זה קרה לפני כמה שנים? אז לא הגבנו, עכשיו אנחנו מגיבים. בסדר, אז מתים להם אנשים. אז גם צריך להראות את הצד שלנו, שגם לנו... אז דבר אחד שאתם אומרים, בואו נראה את הנפגעים שלנו. נכון. אבל אני חושב שדבר שני שאתם אמרתם כאן, זה, וצריך לחשוב על זה לפני שעושים את זה, משום שיש לנו רגישות, זה לא כך פשוט. פלסטינים לא אכפת להם. הפלסטינים חוגגים כל פעם שנפגעים אצלנו אזרחים, והם גם חמאס
אין לו מגבלה בכלל להראות את הנפגעים בצד שלו, אבל לנו יש רגישות לא מבוטלת. משפחות שנפגעו, אנחנו יודעים את הסבל שלהם. אנחנו, לפחות הדמוקרטיות, יותר רגישות להראות את התמונות האלה של קורבנות אזרחיים, אפילו בצד שלנו. אבל זו שאלה אחת. אבל אם אנחנו רוצים מבחינת ההסברה, אם אנחנו רוצים שירחמו עלינו, שבאמת יבינו שאנחנו צודקים. איך היית מביאה אותם למצב שהם יחשבו על הצד שלנו? שיבואו לחיות בזה, אבל הם לא יבואו לחיות בזה. שיראו להם סרטונים איך אנשים חיים שם וסובלים כל יום. אבל יש לך עכשיו 3 דקות בטלוויזיה הצרפתית. מה תגידי להם? לראיין אנשים מסדרות, להראות להם הם עוברים כל יום. זה טוב, לא תמיד הם ירצו ולא תמיד זה לא יוכלו. באמת עוזר, כי גם הכתבים של חדשות מחוץ לארץ, שהם באים לראיין בשדרות ובאשקלון או באשדוד, והם כן מרגישים את הנפילות של הקסאמים והגראדים, וזה לא באמת עוזר, כי הם כן רצים למקלטים ומחפשים מרחבים מוגנים, אבל לא מבינים את המציאות בכל זאת. אז אני חשבתי שמה שאתם מעלים זה נקודה מאוד חשובה, ולכן אני חשבתי שהשאלה הטובה ביותר לשאול אותם זה מה אתם הייתם עושים. שאלו אותם, מה אתם הייתם עושים? אם על האולפן שבו אתם מראיינים אותי ברגע זה היו נופלים עשרות טילים, או על העיר שממנה אתם משדרים היו נופלים אלפי טילים במשך השנים האחרונות. מה אתם הייתם עושים? זאת אומרת, דרך אחת להביא את דברה של ישראל זה פשוט ליצור הזדהות עם הדילמה של מדינת ישראל. מה אתם הייתם עושים? זו שאלה שהיא מאוד מאוד חשובה, אני חושב, עבור כולנו. ואני חושב שאזרחי ישראל כולם היו רוצים שבעצם אומות העולם יבינו את הנזק העצום שבו אנחנו, את החיים, הלא חיים האלה שאנחנו חיים, שהם אולי לא נתפסים במצלמה באותה דרמטיות שהקורבנות הפלסטינים מצולמים ומשוגרים לעולם, אבל קודם כל להבין שאין לנו חיים. 1,000,000 איש חיים תחת ירי הטילים, אתם יושבים פה בהרצליה במעין חופשה, מה פתאום שתהיה לכם בכלל חופשה? מה פתאום שתזדקקו לזה? אבל אחת השאלות הטובות ביותר זה לשאול פשוט את הצד השני, מה אתה היית עושה במצב הזה? זה חשוב. כן, בבקשה. את. אני חושבת ששילוב של הסברה סמכותית של מנהיגים, והשילוב יחד עם זה של לתת את הקול של העם להראות, זה השילוב הכי טוב שאפשר להביא את ההסברה, כאילו, על הצד הטוב ביותר. גם כל העם וגם הסמכותיות, שזה לא מחנה פליטים, זה מדינת ישראל שצריכים לשמור על האזרחים שלה. אולי יש גם דבר נוסף, הרי הם יורים עלינו, הם יורים על אזרחים, נכון? ומה הם עושים? מאין הם יורים? אוכלוסייה אזרחית. מסתתרים מאחורי אזרחים. לבתי ספר. זאת הבעיה הגדולה. ההבדל בינינו לביניהם זה שהם יורים על אזרחים, ואנחנו גם מזהירים את התושבים שלהם לפני, וגם מנסים לפגוע במי שפוגע בנו, ולא באזרחים. וזה מה שצריך להציג לעולם, את ההבדל הזה שהוא כאילו קטן, אבל הוא בעצם מאוד גדול. שהם יורים עלינו כבר 8 שנים על אזרחים חפים מפשע, והפעולה שאנחנו עושים עכשיו בעזה היא למנוע את הירי לכיווננו. עכשיו, מותר לירות על אזרחים בכוונה? לא. לא רק שאסור, אלא אותם חוקי מלחמה שדיברנו עליהם, החוק הבינלאומי, הוא מגדיר ירי בכוונה תחילה על אזרחים כפשע מלחמה. אבל זה רק חוקי מדינה. לא, בחוק יש חוקי מלחמה. מנצלים את זה, אבל... יש חוקי מלחמה, זה לא חשוב איזה צבא עוסקים בזה, אפילו לא חשוב למען איזה מטרה אתה נלחם. לפי החוק הבינלאומי, אם אתה יורה בכוונה תחילה על אזרחים, זה פשע מלחמה. אני אתן לכם את ה... אז איך זה ככה 8 שנים? הם יורים עלינו. זו שאלה טובה. בגלל זה הם ארגון טרור ולא מדינה. ואנחנו יוצאים כאילו... הטרור עוסק בפשע מלחמה. כלומר, ירי בכוונה תחילה על אזרחים זה פשע מלחמה. מה הם חוקי המלחמה? אם הייתי צריך להעמיד אותם על רגל אחת, חוקי המלחמה אומרים דבר אחד פשוט. העולם מתחלק לשני חלקים. בצד אחד יש לוחמים, חיילים, צבאות, בצד השני יש אזרחים, אלה שאינם לוחמים. אתה נלחם בלוחמים. יכול להיות שבשגגה תעבור את הקו, בטעות, לא בכוונה, תפגע גם באלה שאינם לוחמים.
אבל בכוונה תחילה אתה לא פוגע באזרחים. אם אתה פוגע בכוונה תחילה באזרחים, זה נחשב לפשע מלחמה. אבל הם שמים את האזרחים שלהם כהגנה לפניהם. הם מצאו את השיטה. מה שאת אומרת, לא, מה שאת אומרת גם מוגדר כפשע מלחמה. פשע מלחמה אחד, לפי חוקי אמנת ז'נבה, זה לפגוע בכוונה תחילה באזרחים. פשע מלחמה שני, זה להסתתר מאחורי אזרחים. אז הם עוברים את שתי הפשעים האלה. אז הם עוברים על שני פשעי מלחמה. זאת אומרת, והם עוד, קודם כל להגיד את זה. ולמה אנחנו אשמים בסופו של דבר? אנחנו צריכים להגיד קודם כל את האמת. והחשיבות, הייתי אומר, בהסברה, היא קודם כל שהיא תהיה מאוד אקטיבית, ומאוד, לא רק לא מתגוננת, אנחנו צריכים להביע צער על, כמובן, אנחנו גם מרגישים את הצער על כל נפגע אזרחי, בין אם בצד שלנו, בצד שלהם. אף אחד מאיתנו לא שמח לראות את התמונות האלה שנפגעים בצד שלהם. אבל יש הבדל מהותי בין פגיעה מכוונת באזרחים ופגיעה בשגגה. אני נתתי דוגמה בטלוויזיה הבריטית, ששם לפעמים יש עוינות לא מבוטלת כלפינו. ואמרו לי, הנה אתם פגעתם בכך וכך אזרחים, דבר שקורה לצערנו בכל מלחמה, גם במלחמה הלגיטימית ביותר. ואמרתי, נתתי דוגמה ממלחמת העולם השנייה, בוודאי מלחמה צודקת. במהלך מלחמת העולם השנייה, חיל האוויר הבריטי תקף את מטה הגסטאפו בקופנהגן. והטייסים הבריטים החטיאו את המטרה. במקום לפגוע במטה הגסטאפו, שזו הייתה מטרה לגיטימית לחלוטין, הם פגעו בבית חולים של ילדים, ולמעלה מ-80 ילדים מתו בהתקפה הזאת. שאלתי, האם זה פשע מלחמה? האם זה טרור? זה לא בכוונה תחילה. נכון, זה תקרית טרגית, שאינה בכוונה תחילה, וקורבנות אזרחים שמלווים כל מלחמה. אבל יש הבדל עצום, וכל ההבדל, בין בני תרבות ובני חושך, בין אלה שמכוונים בכוונה תחילה את הירי שלהם על אזרחים, וכתוצאה מזה גם ומתחבאים אחרי אזרחים, על ידי כך הם גורמים בעצם לקטל של אזרחים כפול. זה מוגדר כפשע מלחמה כפול. לבין המדינה, או צבא, שמנסה לפגוע בלוחמים ופשוט בשגגה, פוגע גם באזרחים. צה"ל בעצם מנסה לפגוע במשגרי הטילים שפוגעים, מסתתרים מאחרי אזרחים, מסתתרים בבתים, מסתתרים בבתי ספר, בתי חולים, מסגדים. שם הם אוגרים את הנשק. באוניברסיטה האסלאמית שם בעזה היה רפאל שלהם, מתקן הפיתוח של כלי הנשק. עכשיו השאלה היא, האם ממשלה צריכה לשבת על הידיים ולהגיד אין לנו מה לעשות, אנחנו איננו יכולים לפגוע בהם כיוון שהם יורים מתוך שטחים מאוכלסים ולהמשיך לספוג את הטילים, או לעשות את מה שאנחנו עושים. וכשאתה שואל את השאלה הזאת בסופו של דבר לקהילה הבינלאומית, אני חושב שכל אחד יכול להבין ביתר קלות שאין ברירה אלא לנסות לפגוע במפגעים הללו, אבל לצמצם כמיטב יכולתנו את הפגיעה באוכלוסייה האזרחית. זה פחות או יותר, הייתי אומר, המודל הרעיוני שאנחנו חייבים להעביר לצד השני כדי לשכנע אותו שאנחנו צודקים. ואנחנו באמת מנסים לצמצם את הפגיעה באוכלוסייה האזרחית, כי אם היינו רוצים, ברור לכם שהיינו יכולים לפעול במכפלות של כוח הרבה יותר גדולים. אנחנו יודעים מה היה קורה אם לצד השני היה חיל אוויר, אם לצד השני היה טנקים, כי אנחנו רואים מה הם עושים כשאין להם את זה, מתוך אותם מובלע הטרור. ובכן, הם נוהגים בפשע מלחמה כפול. הם יורים באזרחים והם מסתתרים מאחורי אזרחים. והמדינה שמותקפת, יש לה את כל הזכות להגן על אזרחיה בניסיון לפגוע במפגעים עצמם, גם אם הדבר לצערנו גורם לקורבנות אזרחיים בלתי נמנעים. אנחנו מנסים למנוע אותם, אנחנו מנסים לצמצם אותם, לפעמים על ידי לקיחת סיכון נוסף לגבי כוחותינו, וזה מה שקורה. אז בעצם הצעד הראשון זה קודם כל לבוא ולהראות את הצד שלנו, להראות שאנחנו מנסים לפגוע כמה שפחות באוכלוסייה ויותר בלוחמים. אבל מה אפשר לעשות אחר כך? מה הצעד הבא? יש כאן מרכיב נוסף שאתה צודק לגביו, שזה קשה. כמה שלא תסביר, זה יהיה קשה. ולכן יש מרכיב נוסף במלחמה המודרנית, או בשדה המאבק המודרני הזה, שכולל את אמצעי התקשורת, וכולל את אותם לחצים, וזה מרכיב הזמן. מרכיב הזמן
העומד לרשות מדינה כמו ישראל הוא תמיד בסופו של דבר מתקלה. הוא מתקלה למדינה כמו ישראל, הוא לא בהכרח מתקלה למדינה כמו ארצות הברית או רוסיה. נכון? גם לרוסיה. גם על רוסיה היו לחצים שונים, אבל אנחנו מדינה יותר קטנה. אנחנו מדינה יותר קטנה. ואני מדבר פשוט על הפיזיקה של הפוליטיקה המודרנית. בפיזיקה של הפוליטיקה המודרנית, במציאות שאנחנו חיים בה, אנחנו צריכים להכיר בכך שמהלכים מהסוג הזה הם תמיד נתקלים במגבלת זמן. אני לא יכול להגיד לכם כמה זה הזמן, אבל הזמן ככל שאנחנו, את אמרת את זה בתחילת דברייך, ככל שאנחנו עודפים את התעמולה השקרית נגדנו, ככל שאנחנו מסבירים את האמת, מחזירים את הסיבה והמסובב לאמיתו, הם תקפו אותנו, אנחנו מנסים להתגונן מפני התקפה של גורם שרוצה להשמיד אותנו ושנוקט באמצעים פסולים מבחינה בינלאומית. ככל שאנחנו מצליחים להחדיר את זה, אנחנו קונים זמן לכוחותינו, אנחנו קונים זמן לצה"ל, אנחנו קונים זמן לדרג המדיני, על מנת לאפשר ללקוחות שלנו להשלים את הפעולה שאנחנו רוצים לעשות כדי להפסיק את הירי על אזרחינו. ולכן יש פה קשר בין ההסברה ומרחב המדיני והמרחב המבצעי שעומד לרשותנו. כלומר, ההסברה הופכת להיות למרכיב ראשוני במערך המדיני שמשפיע על המערך הצבאי. בדיוק אותן חוליות קישור שתיארתי לכם. אלא מה? זה נעשה יותר ויותר מקובץ, וזה מחייב שהתגובה שלנו תהיה מאוד עקבית ומאוד ישירה ומאוד ישרה. אנחנו צריכים להגיד את האמת, אנחנו לא צריכים לרמות. פשוט להגיד את האמת. להגיד את האמת. הם יורים על אזרחינו, הם מתחבאים מאחורי אזרחיהם, אנחנו מצרים על כל פגיעה באזרחים, אנחנו מנסים לצמצם אותם, אבל אנחנו לא יכולים לתת חסינות לטרוריסטים שחושבים שהם יוכלו להמשיך לעשות את הפשע הכפול הזה באין מפריע. הם יעשו את זה תחילה לנו, ואחר כך הם יעשו את זה לאחרים. תודה לכם. תחזרו הביתה בשלום. לשלום.